כן. כן. אז רגע, פה חכה רגע, אני אפתח לו את זה. ככה. אני אשקוף לו פה ככה. מוטי, תראה את הסוסים, הגיעו הנה. אמרתי לא יעברו את הנחל כתוב. זה לא אלה. זה אלה. כן? כן? שיזהר. סמי, אני מבקשת לא להתלפלך. זה שלך. סמי. שנייה. אחי. אחרי מה נראה לי הולך חמור, לא סוס.